לצערי, במוצאי שבת היינו עדים שוב לאירוע חמור ביותר של תקיפת אנשי צוות מבית החולים בחדר המיון. מדובר באלימות חסרת גבולות, אשר חצתה כל קו אדום והובילה לנפגעים בגוף מצוות בית החולים. שוב, לצערי, אין מדובר באירוע בודד. אנחנו בעידן של מגיפות. אני מתנצל על כך שמשתמש במילה מגיפה. אבל האלימות כלפי הצוותים הרפואיים בישראל הפכה ממש למגיפה. אנחנו מתחקרים את האירוע. משטרת ישראל פעלה במהירות וביעילות על מנת לחקור את המעורבים, ואני מקווה כי הלקח ילמד. נדרשת תגובה מערכתית קוהרנטית, ברורה ונוקשה. אפס סובלנות לאלימות.